אני רוצה לשתף את הסטרים, זה חיים שתף אותו. יש, או אין אפשר. קופי. עכשיו באיזה קבוצות ב... אני יכולה לשתף אותו ואני אספורט בג'ין, בגנשין ישראל, באיזה מהאלה בשרת מהחברה. לא, זה משהו שמתן עושה, אני לא עושה את זה, אבל תחפשי צ'אט של פרומושנס ותשתפי שם. בכולם יש. כאילו בדרך כלל. גנשין ישראל, סרוורוס, מס, איבנט. גנשן ניברו, קראקטר איבנט, גיימקוד, סבר בוס, ג'נרל צ'אט, גנשן צ'אט, גנשן אקטיביטיז, הלפר צ'אט, מדיה, אדמי, סוג'סטיון, הצעות, לא משנה, ארטיפקט צ'אט ובוטס צ'אט, אין קידומים. אין פרומושן, אז אי אפשר לעשות אצלו. אז איך מתן עושה אצלם? לא יודע, לא עושה אצלם בד... כאילו אני לא בגנשין הישראלי אז אני מסער, אני אפילו לא יכול לראות. בג'ין, שנייה אני אבדוק את ג'ין. בג'ין אני גם לא בטוח אם יש. לא לא, סג'שטיין זה הצעות לשרת. זה לא Watch My Stone. Hangout, Adult Games, Gene, Question, Commission, Leaks, Trusted. לא לגעת בארכייב. גם בג'ין אני לא רואה סלף פרומושן. גם אתה תיכנס תעשה לי צופף, אימא. דני, אנחנו סומכים עליך בעניין הזה. כן, כן, אני אכנס. טוב, אז בואו נתחיל. יש לנו קט. פייס. איזה מוזר זה לשחק עם דמות ראשית. כן, פשוט לא עושה את זה בדרך כלל. Thank you.
טלנטס? אה, לא, לא כל כך. טוב, אמרת לי לא לעשות הבייס, אבל אין לי מה לעשות חוץ מזה. חכה לי שאני אתחבר ואז יהיה לך. אוקיי. מה, אין שלך. טוב, יאללה שנתחיל. מוכן? מצלמה און. שלוש. די. אה, חשבתי שהתחלת כבר. קאט, לא. יאללה. או, יש לך סטארטינג סון. מגליף. כן. שלום לכולם. אני אסתור. וקיון הפוקיבה. אני כאן עם בני היום, ובני, אתה רוצה להצטרף אליי? נייר מי פליי. יס. יאללה בוא. נתקע לי, המשחק נתקע לי. אוקיי. קלאוד, הלו. יש לי משפט צ'אט. היום יום שני, וכמו בכל יום שני, זמן לוויקלי בוס. איפה אתה רוצה להתחיל? וולף. כי זה הרבה הליכה. סבבה. אני אשאר כמו שאני. אתה כבר עשית אותה? כן. מתי הספקת? שש בבוקר. לא, אני לא ער בשעות האלה. הספקתי. מתי שעשיתי דייליז? או... יעני, בזמן שעות העבודה. משהו כזה. רגע, אני צריכה להחליף דמויות. מה עושה היל ו... טוב, נו. בנט? כן, אבל הבנט שלי לא בנוי. בסדר. אני אקח ג'ין, אני אקח ג'ין במקום נואל. כן. נואל גם מספיק טוב, לא צריך פה יותר מנהלים. מצאת אויבים? לא. עשיתי את הגאדג'ט הזה. אוקיי. רציני שאתה יכול להיות עם נואל, אני לא צריכה להיות. אוקיי, סבבה, אז שנייה אני אחליף. אתה עם דמות ראשית? אלקטרו? לא, אני עם יוימיה. יוימיה.
אה, פשוט נכנס בי. אוי. עליך. גיבלי. קדימה, בוא נלך היזה. אני סתם לא יודעת את זה. כן, הוא לא חטוף פה דמג' עכשיו, זה סתם שם הם. שום דבר מעניין. ניקס. מי עכשיו? סיגנורה כי היא קשה? סיגנורה? יאללה. לא סיגנורה. בני, מה אתה חושב על סיגנורה? אני שמח שמה שקרה לה קרה לה, בלי ספוילר. אתה יכול ספוילר נראה לי. מה אני אביא? ג'ינג. תביא גם בנט. או שאת רוצה להיות עם ג'ונגלי. להביא את בנט? למרות שבנט קוצ'ינג לא... אני אביא ברברה, מה אתה אומר? כן, אני כבר מביא ג'ין. אם אתה מביא ג'ין אז לא צריך לידר, למה בנט? בשביל ה... לא יודע, מה שבא לך. אבל גם לא צריך ברברה. אם אתה מביא ג'ין לא צריך, אז נשאר עם ג'ונגלי. סבבה. כאילו הרי ג'ונגלי הסט שלו נותן גם בו מבחינתה. הג'ין שלי לא על נובלס. אני יודעת. הג'ין שלך פיזיקל עדיין או ש... לא, העברתי אותה לאנמו עם גלדיאטור שזה שילוב לא מוצלח. האמת אולי אני צריך להעביר אותה לנובלס. ואתה מעדיף להריץ אותה... מה, אתה כאילו מעביר אותה לספורט במקום... אין לי מושג מה אני עושה איתה, אני רק יודע ששמתי עליה 5 סטאר. ושהסאבסטאצ שלו טובים. תהיה וויל ג'ין. הייתי מריץ פיזיקל ג'ין הרבה זמן, אבל... כאילו פיזיקל ג'ין עובד. אבל לא יודע, נמאס לי. אתה רואה איזה פרפרה? אני רואה אחד. תוך מה זה לא? אתה רואה עוד אחד? כן. אחרון? עוד שבועתיים. אני חייב להתחמם פה, אני עוד שנייה מת. אפשר להרוס את זה עם אלמנטס. בוא נפרוס אותה לפני שמלכה את חופן. כן, כל האול שלה היה קיים עליה, אז אתה צריך... כן, ראיתי, לא הבנתי למה יש שם קריו, אז הבנתי שאתה עם האפה. נראה לי אנרג'י או משהו? איזה סט יש לך? יש סטים שמורדים אנרג'י בימינו. לא.
לא עושה את כזה, don't worry. נעימה, איפה הוא הרגיל? אישן בטוב. כן, כאן זה ההתחרפנות פייס. אני חייב להפעיל את זה כי האדמה נשרפת ואני עוד שנייה מת. אמא יקה. קדימה! הנה. זה עוד שם. איפה? אוקיי, צד שני, צד שני. אתה בלחליף, הולי פאק. טוב, נו. אני לא מבין מה עשה לי כזה הרבה דמג', פשוט החיים של לייקה ירדו עד שהיא מתה. אז זה עד או צ'יילד? צ'יילד? לא יודע, מה שבא לך. מה שיותר קרוב, כן? צ'יילד יותר קרוב. צריכים אולי לנסות לעשות איזה אתגר כזה של כל הוויקלי בוס ב... מה להביא? בפחות מ-5 דקות. מעניין אם אנחנו מהירים מספיק בשביל זה. זה סבבה נראה לי. Let's go. אני שמתי לו מלכודת. אוי, גמור. אפשר לעשות לו עוד איזה לבל יותר גבוה של לבל 100 או משהו כזה? נכון, כאילו לגמרי צריך לעשות לו נראה לי עוד איזה... זה סתם כיף את סטיגניו. טוב, אני שמח שהם לא שמים אותו בבייס, כי שם זה יהיה על זמן, למרות שגם אז, גם עכשיו הבסנו אותו ממש מהר. כן, הוא הוויקטיבוס שלוקח לנו הכי פחות זמן. כן, הוא לוקח פחות מהדרקון אפילו. סתם כאילו הדרקון יש פייזים. פייזים מהזמנים שלהם. רגע, איפה זה היה? We are doing the fat guy! גם לפה אני אביא גניו. גם לפה אתה מביא גניו? כן, תהיה עם איזושהי דמות פאור. זה נשאר כמו שאני. אוי, אני צריך כבר להשיג עליה עמוס. תגיד, שווה לי לשלוף על הבאנר של הנשקים, כאילו? כן, זה בר נשקים ממש טוב. וגם הייתי מחליף, כאילו, אם אתה תוציא את הבואו, זה סבבה, כי אתה יכול לשים את זה על בן. כן, לא יודעת, אני כן אשאר עליו עם דנדנדים. הקטע שהבואו הזה יותר טוב לו מסקר מבחינת דמג'. מה הבואו הזה קצת?
אה, לא לוקח דמג' בזמן הזה. בסדר. אין, יש מספרים, אבל הוא לא באמת חוטף. בדרך כלל כן חוטף בזמן. כאילו כשהוא עושה את הרעידות. כבר? כן, אנחנו עושים לו מלא. וואו, אין לאן לברוח מהחשמל הזה. הוא מת, הוא מת, הוא מת. ואתה יודע, סקייוורד הארפ על ונטי זה כאילו, זה הדבר, ודרך אגב, סקייוורד הארפ זה לדעתי גם הנשק הכי יפה, אחד הכי יפים במשחק. כאילו, אני לא הולך להתווכח על זה, זה פשוט, המספרים לא משקרים, זה הכל. Who cares? לא, זה יותר נקודה לאם אתה תוציא את זה. כזה. כאילו, זה לא יהיה נורא, זה עדיין יש כאילו שיפור. אני לא אומר שאת צריכה לכוון לזה, כאילו, אני מקווה שתוציא רק הומה וזהו, אבל אתה צריך להסתבך. מה אתה עושה? מה הוא עושה? מה זה? מה הוא עושה? בואו. אה, אוקיי. וואי, זה פאסיב ממש מסובך. כאילו, אחרי שעושים מלא דמג' אז הוא מוסיף אלמנטל מאסטרי לכל הקבוצה, והוא מביא אלמנטל מאסטרי בכללי. כן, זה די כאילו אלמנטל מאסטרי ספורט וופן. וסקייוורד הארפ זה כזה, אה כן, קצת פיזיקל כל כמה זמן וקריט רייט ודמג'. מלא קריט אבל. זהו, אם אני אחליף לו מסקייוורד הארפ למשהו כאילו לא קריט, אני אצטרך להחליף לו את כל הבילד. כל הארטיפאקטים. אני כבר עושה את זה על כלי, אני לא צריכה לעשות את זה עם עוד מוד. זה מסובך. לי אין בעיה כי אני כאילו עם סטרינגלס, אז זה פשוט להחליף לפייסטור. יש מה לעשות? מבחינת בוסים? הייתי בונה חדשה עם... איזה דמות בואו יכולה להיות טובה עם הקשת הזאת? וואו, יש כמה. אמרו שזה הקשת טובה עם הרבה דמויות. צילדר! אמבר ספורט, סתם. בואי לאיליינס. מה קורה כולם? יש לי צופים, אני כל כך מתרגשת! נו, הנה ריפט פה. היי. בני, למה אתה לא צופה לי? פה את טועה. אני מוכן, כאילו, אני אטפל בהם. תגידו, איך עושים שיהיה אפשר לראות את הצ'אט על המסך, כאילו, בטרינג? ב-OBS יש לך ווידג'טס. אז אחד מהווידג'טס זה צ'אט. ונטי או קזואה? צ'אט, ונטי או קזואה? קזואה? יש לי סטרימלאפס. כן, כן, הוא התכוון בתוך התוכנה כאילו. הבנתי. מה אתה מביא? פיירו?
שורף אותי כשאני לא מסתכלת. זה הדברים האלה על הרצפה. יואו, כמעט לקחתי את זה. כוחות. או, זאת החולצה שלי ממיקו... זה ממיקו אקספו בלונדון. רואים? יס. מה אני רואה? לאן עכשיו? הכחול? הייתי... מתי? ב-2020 הייתי בלונדון. במיקו אקספו. ודרך אגב היה מדהים. אני חושבת שזה מיקו אקספו אהוב עליי. טוב, אני לגמרי ממליצה לנסוע לשם. פעם הבאה שיהיה. הייתי שם בחורף וכל האתרי תיירות היו גרועים. אז כזה מבחינת תיירות זה לא היה שם יותר מדי מעניין כשהייתי ביום של האתרי תיירות, אבל שאר הזמן היה ממש מגניב, והייתי גם באופנים של הארי פוטר. כן, זה היה כאילו לגמרי מדהים, בגלל שהייתי שם בחוף אז גם היה... אז בארי פוטר הכל היה כזה משלד, כל ה... כי הם כל המוצגים עשו את זה במיוחד עם שלג ועושים את עברתי למונסטר זהב. מונסטר זהב, אוקיי. פור שופינג? כן. האמת שיש שם חנות ממש ענקית של דברים שלה. ברח לי השם שזה. פשוט שקוראים לזה פלנט או משהו כזה. ויש להם... זה החנות הכי גדולה שנראה לי הייתי בה אי פעם, כאילו של אנימה לדברים כאלה. כל הקומה העליונה מרצ'נדייז וכל הקומה למטה זה ספרייה, כאילו ספרים, מנגות, כל מה שאתם רוצים. מדהים. אף פעם לא הייתי בלונדון. כן? טוב, אני ממליצה לך אם יש לך את הזמן ואת הכסף. בעיקר כי את בעיה של זמן, כסף לא חסר. שישה שוטר, סתם. האמת מה שהכי מפתיע שם זה שיש שם מודעות ממש גבוהה לאלרגיות, יש לי צליאק. או, כן. כן, אז היה שם כאילו... נגיד סתם, היינו ברכבת והיה שם דוכן כזה של קאפקקס, הייתי כזה בוא ננסה ונשאל אותם, ווואלה היה להם ללא גלוטן, זה היה ממש הפתעה, כי נגיד בישראל ישאלו אותך מה זה. ישראל גם בזמן האחרון המודעות יותר עולה, אבל עדיין בדוכנים הקטנים ודברים כאלה, כי עד קשה למצוא. תן לי אלמנט. רגע. לא משנה. יש לנו פה איזה פייר אומג' פייר אומג' היידר אומג' פייר הוא גם אפקטיבה להיידר. וייפורייז כן, זה פי 1.5. כן. או אם עושים היידרו על פיירו אז זה פי 2, שזה כאילו כמו מלט. אין נזמה. איפה? וואי, אוקיי, מצאתי את הזהב.
Mago Kenki. יאיי! להרוס אותם? כן. בסוף אנחנו כזה עושים סתם רכיבת הפס. בסוף, בסוף אני אגיע לאיבנט. יאללה. אחרי שנסיים את הכחול, זה הזהב, כן? אז אני אלך לאכול כבר. אני ממש רוצה שנהרוג אותם ביחד. לא, אחד מהם כבר מת. אוקיי, אני ממש מת גם. אוקיי, כחול. הנה הכחול. הוא ב... עדנו, כן. באי ליד. בקוקומי איילנד. קוקומי איילנד בדיוק. אוי, זה המקום המעצבן, יש פה את הבלונים האלה, נכון? כן, עם השלושה מייג'ז ושני סאמת שורץ. יאללה, תתחילי. אתה הולך לטפל בקרב. כן, כן, אני על הקריו. נראה שהאלקטור מפריע לי. יש לך איזה אי עליו? כן, רגע. נייס. מת, מת. אתה הולך לאכול? כן, אז אני אצא. סבבה. ביי ביי. אני אשאר בינתיים בצ'אט, בדיסקורד. ואני אסתכל לסטרים. כן. אחרי זה נחזור ונעשה בוסים. אוקיי, אז אני אעשה עכשיו זריז את הדייליז שלי כי שכחתי אותם ואז אני אתחיל. בפתאום, מאיפה אתה משיג את כל האימוץ? הוא משלם גם לטוויץ', לא רק לגנשין. אתה משלם גם לסטרימלאפס? כן, סטרימלאפס. רגע, אני רוצה אל. most of them are gifted. Nah, suddenly okay code. Hmm. Okay. And you get them if you sub to some. Oh. Subbing Twitch, right? Most of them. Enforcement? כמה אימוץ! בדיונה שלה? מה זה? אף פעם לא היה לי פה.
קולקטורד אלקטרופנטיקס. רגע, פספסתי אותם. How am I supposed to collect them all? את מה עשית לאסוף? את זה, כן, זה קשה. כאילו זה די לי מציק, הוא לא קשה. אני אין יותר קרוב. דיאנה! אוי. וסחתי. אוקיי, אחרון. הלפ שוטה. מה קורה עם הסטורי של האיבנט? כאילו... נגמר. או שעשית סקיפ. כאילו אני די דילגתי. יש שם איזה סיפור קטן, הבנתי חלק ממנו, אבל אני גם לא רוצה להרוס וזה גם לא מעניין. אני יודעת שאני הולכת לדלג את זה. זה לא כזה רחוק. אז מהמעט שדילגתי הבחור מצליח לשחזר את הזיכרונות שלו ואז הבין שמה שהוא עשה לא היה מה שהוא עשה. אלא שקרה משהו אחר. כן. מעניין אם אני אקבל איזה achievement, לא נראה לי שעשיתי את זה אף פעם. ייי! איזה לבל אתם בבטל פאס? 43 נראה לי? כן. אפתאו, הגעת כבר ל-50? בטוח הגיע, כי הוא משלם על ה-10 לבלים ההתחלתיים. באמת? אתה משלם גם על הלבלים של הבטל פאס? הוא קונה את הבטל פאס היקר יותר עם ה...
זה עם הניים טאג. אז מקבלים שם 10 לבלים. באמת? אז אם אני כבר מעל 40, אז הוא כבר ב-50 בוודאות. אם הוא שיחק היום. הנה שעניין! יוגי, את ישנה על הבדים שלי? צריך לזכור שגם אני בסטרים. אם כל אף אחד לא היה אצלי בצ'אט. אתם מכירים את זה שיש לכם כזאת הרימה של שולחן? אתם מזניחים אותה שם? אז במקרה שלי הרימה הזאת כשמזניחים אותה הופכת להיות מיטה של חתולים. נייס. רגע, מה אוהבים? לא, שני אלה, למה? יש מלא אוהבים מכל הסוגים, תביא ונטי וז'ונגלי ובנט. אוקיי, הייתי... ונטי או קזווה? לדעתי כדאי לך... שימי בנט וז'ונגלי קודם כל. נו, אבל הם בסלוטים האחרים. ושיהו ווונטי או קזווה, לא משנה. זה לא ממש משנה. אני חושב שהבנתי יותר נוח כי לפעמים יש אוהבים כאלה מפוזרים יותר. כן. ואל תשים יותר דמויות כי יש achievement לעשות את זה פחות משש דמויות או משהו כזה. וואלה. לא, השאלה אם להשתמש כאילו מי בסלוט 2. כאילו... הבנתי או כזו. הבנתי. מה הבנתי? לא, אני רוצה עוד מישהו שייתן אלמנט. אולי שינצ'ו? ככה? או שהיידרו לא טוב פה, לא יודעת. פיירו היידרוס, סבבה זה אוניברסלי כזה. מה לקחתי פה? כן, סבבה. בסדר, לא שאני משתמשת בהם אף פעם, זה האמת. אז... מה, אני לא יודע, אולי כדאי... טוב, נו. בנט יעשה מספיק דמג' בנט לא השתמשתי בכלל. כן, אצלי, השתמשתי בזה אולי פעם אחת. אז לא... לא צריך את זה. אולי נגיד האחד של ההילינג טוב, ואז אתה נגיד נכנס בלי. דומיין פור טריינינג. איזה מצחיקים נשמעים כשמריצים אותם? הלו, בוא נסגר עם המצלמה. רגע, קרה משהו למצלמה? מבקים לטייל. כן, זה מוזר. נדבקים אליו בקלוזאפים, כאילו, בוודאי. עושים לו קלוזאפ לחזה, כאילו דמות... כאילו בחורה.
אוקיי, אני עובר לעשות טאביס אצלי. לא, תשמע, אם הוא היה בחוצה, אז אוקיי, זה אחד מעניין. בסדר. תזרום לאן שוב, ואז אני אחזור חזרה. לא, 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 לא. אימא. ここより弱滅の時てっやった足元に気をつけてたん走るより飛ぶ方が早く逃げようなんて思わないでよねて見切りました花火見えへんでもいかこの件は分かるかい雨描き方し歌よにこのメンタルスキルダメージディールイーズプラス 5-10% でアクティブカウントオーディエンスをアクティブスキルザオーメニコハムコーチオールカウントメンバーディール1%ノーマルボーナスノーマルアタックダメージニラリアニレフンゼシュパシュאני הייתי פשוט בוחר משהו אקראי וממשיך הלאה. זה לא חשוב מספיק. All party normal attack bonus. הנה כן, פשוט וקל ולא צריך להסתבך. כן, אני הולכת פשוט עם הפשוטים. מה ש... כן, זה טוב ואי אפשר להתווכח על זה. すなわち永遠なりやったさばきの雷風だーファンフォールロイズあれじゃあ、ローってたムーブメントスピードだけどもズズミヨトマヨモマシンワイヨーってたってーライキンねパクナメオエレメントスキルダメージです。オフィスクリープ HP ズムプラス5ね。風の神よ、我らを導きたまえ。無我の境地。オーダー。見切りました。パス、セッ、タス、ヤッ、パス。ああ、よかった。ルリのように落ちなさい。おいば、この件はわかるかい？あの新名方です。頑張ってもそうにもた。行こう。いらっしゃい。任せてください。メイドの礼儀に気をつけます。כן, הם סופר מעצבנים הקטנים האלה. זה הכי בשביל דמות ארצ'ר שעושה דמג' כמו יוימיה. או פיזיקל או משהו. כן, האלמנטים שלהם גם מציקים, נכון.
בשביל זה יש לנו שני כוחות. ימשיך לרחוץ ככה. הצלחתי להסתפר ממנו. בוא נראה, כמה שמעניין. אופה, מה זה? 4 randomly select character from both combatants of all parties will have their constellation effects increased by one level. Oh my god. כן, זה ממש נחמד. זה מדהים. למרות שיש לי השתלבויות אצלי שהם C6, אבל... C1 לבנטי ולז'ונגלי! רגע, זה משתנלים, אני לוחצת עכשיו C. כן! אומייגאד! נפילוס, חברים! ついていきます。ルリのように落ちなさい。形はペイ。オッケー。おい、いいだろうさ。ここ奥義。お触り禁止。 זה אומר שאני רואה עכשיו שני חצים? שלושה, אומייגאד! אומייגאד! נייס. When your active character is within AOE of Lightning Barrier, attacking will trigger an attack. Barriers created by Shifu Dalo. All party members gain 10% on ammo damage bonus. Let's go! בוא נראה. לאן יש לנו עכשיו? לפה. Holy shit. What happened? עשיתי אולטים הוטאו וזה הוריד פול אייץ' פי הילצ'ר גדול. מת. ארטיפקטים ממש טובים? הייתי צריכה להביא לפה אלקטרו. One bonus physical, elemental resistance. All party members give 8% bonus elemental skill damage. Oh, זה בחירה מעניינת. הנמו physical או elemental skill damage? למה לא elemental skill? כי זה כולם כזה. זה גם physical resistance, לא כזה. לא, נותן לך פיזיקל בונוס. וכל אלמנט על רצף.
אני אבדוק אם אני לא מפיל פריימס. אוקיי, כן, אני סבבה. סתום שלי מהיר. או, גם כשהוא לא עושה צ'ארג'ר דסוף, הוא עושה שלושה, אומייגאד. מה זה מעצמן שצריך לנקות פה ככה את כל החדמים? אפשר פשוט לעשות את זה פעמיים. זה היה משהו, כאילו... אם יש כוח לעשות את זה עוד פעם. נצפה לכת. כבר עדיף לרוץ כאילו אותו חדר פעמיים מאשר. לא, כאילו המעצבן זה שצריך ממש לרדת לפרטים של כל חדר. כן. Defense, for every destructive option, bonus, physical, or mental resistance, to buy out the defense. Okay, I need to go to the next one. This? That? No, no. How about that? לא... זה. היינו באמת כל זה בשביל ירקות. טוב, או, בוא נראה, every destructive object destroys the system on the walls, first damage stack up, color damage, counter, sprinting cost, nah. Go with the higher one. עכשיו אנחנו יכולים לקרוא, נכון? רגע, זה היה לא נכון, צריך לעשות חזרה, כן, צריך לעשות חזרה. לא! באמת שזה קורה! וואי, וואי, דודיס, וואי. קורא זה מבלבל בטירוף. אני צריכה את החדר הזה. ראיתי את המיס קליק על האולט. את המה? שלחצת בטעות על האולט. לא,
וואו, החוטר שלי פה מגיע לשיאים בדמג' אתה עושה מיס? יס Party members gain 10% geo damage bonus over the statue of damage energy of member. A never bonus or geo bonus? Never bonus. We are going main event to people. Body damage bonus is to how much money and bonus the wounds. עכשיו השאלה זה אם יש עוד התפצלויות. Or should we go block the navigate for... 6308式ユニット吸引テスト開始6308式ユニット超拡散形態さよなら部外者禁止 安全距離確認6308式ユニット完結しますイメットボールみたいなついていきますよっほいジョンビジョンビここだよ逃げようなんて思わないでよね形は精神と共にあれ何て言うの粉々よ Oh my god, that's
מה אני אמורה לעשות את זה? בלי הבנתי. בני, זה לא היה חלק מהתוכנית. בנט אמור להסתדר מולו. נייס, וואי זה הטוב. בביס. כן, מה, יש לך אותו בכיס. תני לו, תני לו בנט אי. אבל השני שיבוא אחר כך, זה הבעיה. בנט גם מסתדר נגדו. קיבלתי achievement, אני לא יודע למה. נו, תהיה פגיע. אוקיי. וואו, גניו ממש טובה נגד היידרו היפוסטסיס. אוקיי, פלור 1, עכשיו פלור 2. צריך להיות צופה. שלום לכם. אמא! מה לנו באוכל? אני עדיין בלייב, אבל אני רבע. נכון? מכובד. בוא נראה איך הקומה הזאת נראית. אוקיי, סבבה, סבבה. התפצלויות. נעשה משהו כזה. ואז ככה, ואז ככה, ואז ככה, ואז ככה. אומייגאד. אתה או אני? לא, אני. את בסדר. איך אני יכולה לעשות ריווייב? food can be used to revive for character. בדבר הזה שמרפא זה יעשה לי ריווייב? כן, איפה שאתה יכולה להחליף פארטי. אני לא יכולה להחליף פארטי כי אמרת לי... לא. יש דבר כזה שנותן לך להחליף פארטי, נניח והיה ספורט, אז שם גם אפשר לעשות היל. היא צריכה במקום שינצ'ו איזה... דמות שעושה יותר דמג' לא, לא, אני מסתדר בג' מונות לאנג' קארטלס לא מבייתי דמג' כזה נגיד טוב, זה ממש נעשה ככה. וואו, אמא, פספסתי אותו. כמעט דרכתי עליו. כמעט דרכתי עליו. מזל. Oh, every time you use creative to heal all party member have their damage increased, this is what can stop.
נקודה, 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 נקודה. סלט ביצה, I guess. רק סלט? בלי ביצה? Don't know. מה שזורם לך. אני אדחתי את זה טוב. טוב, שתקחו את מה שאמרתי, אנשים, אין על שינג'ו, שינג'ו הדמחים שלם בעולם. אוקיי, תודה. אולי כזה יכול לעשות ריבייב. לא. לא, לא. טוב. ניצלתי, ניצלתי פעם שנייה, ופעם אחת. יש לו את הנורמל הטקס הכי חזקים פה. אוקיי. זה אמור להיות טרז'ר, נכון? אנחנו נראים פה יותר פרס ב...
לחזור. זה צריך להיות כיף. מגניב. Okay, all party members receive 30% physical damage bonus. Okay. Physical damage bonus or לנקות את הפוג. אני לא יודע מה לנקות את הפוג עושה. אז מראה לך את החדרים. כאילו נכון שאתה לוחץ U, אז... יש חדר ש... את מנת לך לבקר בכולם, לא? כאילו אני אף פעם לא השתמשתי בזה anyway, זה לא השתמשתי בזה, אבל זה יעזור לך. פיזיקל דמג' ש... יש לך זאת משהו שעשה פיזיקל דמג' שם בכלל? נכון, החדרים הם כאילו כאלה. הם ככה, אתה לא רואה מש בהם, יש חלק שאתה רואה מש בהם, יש חלק שאתה לא רואה. החדרים שהיית בהם, זה חדרים שאתה לפניהם. כן, כן, סבבה. אז זה פשוט יראה לך את כולם. רגע, קודם אני צריכה ללכת... おさわり禁止active character to the overboard and shockwave בשביל vaporize או clear fog כאילו אני ממש בסוף של הקומה, אין לי למה לעשות clear fog אופה, אוקיי, רגע, אני צריכה לחזור חזרה. אני פה באתי. תודה. רגע, אבל קודם בעצם אני הולך לעשות פיל נראה לי. רגע,
ראיתי פה. אני אעשה ריבייב לבנטי, אז אני אעשה את זה כל החיים. בלי ריש דוהיב. תנק יו. נראה לי אחרי האיבנט הזה יהיה לי מיליון ירקות. ויש לי חדר מפסר אחד אליו. בסדר, בוס, אחרון, קדימה. נייס. אוקיי, שלוש כוכבים. Thank
無我の境地。さばきの雷。 Nie chodzi, czy jest dilejbok to wyjął ten loda. The power of the gods can be cool. Yes, indeed. A my teraz się połączyłem, manie. Tylko ja się połączyłem, manie. תגידו, נראה לכם שאי פעם יעשו סדרה על המצחה? ひなびかり、すなわち永遠なり。そこ、ふっ、ふっ、ふっ。じゃあ、どうなんすよ。粛清を。ふっ、ふっ。走行の恩。ジャッジメント。ふっ、ふっ。
אתם יודעים מה היה מגניב לקבל חיית נחמד שכיתה אישו כמו שיש את הסיני? נכון? בני? לא הבנתי כמו שיש את הסיני מה זאת אומרת כמו שיש את הסיני עם הסיני גאדג'ט כזה ואין דורה גם יש כזה שכיתה אישו? מקבלים כזה? כן כמו סילי אבל שיש כיתה אישו נכון די נראה לי שיש, כן כאילו אני לא ניסיתי אותו, לא בדקתי אם יש לי סיימתי את האיבנט, אמור לי, כאילו אני חושב שיש כן? לא יודע איפה ראיתי את זה טוב שאני אמרגן שוב? זאתים שאני... ここより弱滅の時はっはっはっはっ結霜せよはっ今度は今度は今度は今度は今度עדיין יש סביבי את הסימון של האירועים קומן קומרד לטס גו, לטס פיניש דיס קווסט, קומן יש בעצם כבר התחלף החודש הזה, מה שאני יכול לקנות פחות הפס. אוקיי, האיבנט שופ זה דברים רגילים, מקבלים שעניין. ואני לא יכולה לראות את מה שמקבלים פה. פה משהו דרל תראות אותה לפות
ability, jump up higher, okay, jump up to highest level, complete and strength abilities in any, for 18, and plus to healing power. Oh, okay. The echoes of suffering with more than 6 organs. Lucky Barkin says the Rackle Echo of Rat Specific. Turns out Sean. Echoes are next. No more than 6 characters. The Sean the last of the Sean will be hidden. Can. Masha? Can you get a max? Yeah, max level. Nice. Okay. Come on, Ashley. טוב, השני צופים שרשום לי שם זה אתה ואני, נכון? אני בהחלט צופה. מסתכל בסטור של הסטנדרט? אה? כן, אני מסתכל בסטנדרט. שש כפול 12, שש כפול 10 זה 60, שש כפול 2 זה 12, 72. בואו. רגע, בואו, נוצא פה. נקנית ליסה? אני מספיק. מה, שבע זה תגילתי בסוף תגידי? לא, לא, בשביל... אה, כזה? חסר לי שתיים. שלוש, חסר לי שלוש. נקנה טיסה נראה לי. מה אתה אומר? זה אוכל אותי שאני קונה את הסטארטר קרקטרס כאילו, גם ככה. לא כאילו שיש פה משהו אחר שאני צריכה לבוא. אני מצחיק אם יצא לי עכשיו בלי סמה. אני בסדר שיש לי 4. אני אעשה וויש אחד. לרגע חשבתי שעשית וויש אחד ויצא לך לי סמה. לא, איזה. הלוואי. אם היה לי ביס עשי 2, וואו. רגע, בוא, אני חסי, לא אוהב. Oh my god. Please, I see a hard problem.
סתם אומרת שבאמת יצא, כי אני לא רואה בדילי, כאילו. אה, יצא פוסטה. אני יודעת, אתה שומע אותי מהדיסקורד ואתה רואה בדילי. למרות שגם בדיסקורד זה בדילי. שווה לי לעשות עוד קצת ווישים. סטנדרט. כאילו הבעיה היא זה שאין לי כאלה, בדרך הכי להשיג כאלה זה לעשות מישהו. כן. פאקתי. תחכי למחר, זה כזה, שיהיה את הבאנר. שמה? שיהיה באנר אחר? שיהיה באנרים בכללי. כן. הם מתחלקים אחר. מה הוא עושה? עוד אחד של הטף. משהו מה החדשים עושים? אני לא יודע מה זה החדשים. נשקים. אה, כן, את יכולה ללחוץ על כל נשק ולראות מה הוא עושה. איפה? איך? את קודם היית בתפריט הזה. לא, לא, אני מדברת על מה שיהיה, לא על מה שיהיה. אה, אז כשיהיה אותם, אפשר לראות. הבואו החדשה, על איזה תמונות היא תהיה טובה? היא אלמנטל מאסטרים, נכון? היא לא חדשה. כאילו היא לא חדשה. היא תהיה טובה על ונטי. היא הכי טובה על ונטי. בסדר, הבנתי. אם היא תצא אני אפשר. קיירורד הרפי נכת הכי טוב.稲光 すなわち永遠なり 見切りました 邪魔者の粛清を助けてもらう岩の重さは安心できます死の風格に気をつけます25アズレベル3へ80 כאילו בסוף זה יהיה 100% צ'אנס. אז אני בין 16-30 ל-4 זה 5 וזה יהיה 40% 40% פריטנט. בונה אני, מה זה שוב? כאילו, הנה תראה סיטים שלה 67-28 עברתי פאקים שני נובלס, שני... לא, איזה מעצבן הבוס הזה, אוף. מגו קנקי. אה, מגו קנקי. אתה עדיין באביס? כן. כאילו, אני כבר סיימתי את הקומה האחרונה, פשוט אני עושה את הצ'יימבר 2 קומה האחרונה, אז... כן. כי שם יותר שתי כוכבים. あれ、倒してキル。ちょっと焦りついてるかな。吸引テスト開始。6306。ちょっと予想を超え。ザマスター。これがキガタシ。この件はわかるかい?はい。無双の風。ここ奥義。吸引により釣りを。ようまと。さ。では、これを読んでください。バイバイ。 אז סיימת לסטרים? מה זה 28 נטפיקיישן? סקיפ פרם, סקיפ פרם, סקיפ פרם. זה הכל מכאילו... אה, מלאגים. כן.
כן, סיימתי. איך עושים שזה יראה את הצ'אט בטוויץ'? אוקיי. One to become favorite friend. זה סתם ספאמר ששלחו לי שם לקראת הסוף בצ'אט? זה ספאמרים, כן. תני לי אדמין ואני מעיף אותם. זה קורה מלא. היי. רגע. תחצי על השם שלי ותעשי גרנט מוד או משהו. אני גם מפסיק את הסטרים שלי, שעה